ואני פה בנקודה שלי. פח, אפ. נקודתי. המשך. יצא. עכשיו מכאן, פח, אחת, כן? אחת, שתיים. אני תוקף, והוא נכנס לנקודה כי, שתיים, אוקיי? שימו לב, אני מייצב. ואז, שלוש. עוד פעם אחת. אחת, הוא נכנס, הופ. אוקיי? אני שולט בתנועה. הוא ממשיך איתה, אני יוצא למטה, ופה אני מבריח. אני לוקח את שתיהן, מוריד למטה. בסדר? קדימה.